לחיים ותראה גם השתינו לא צריך עוד אחד, יומה לא צריך אני אמור. יש לך 20? תודה רבה. שישחקו, אין לי בעיה. איפה אבא? טובה, מעדינות, לא. יש לי עוד אחד כזה, את רוצה? אני אביא לה? מה, לי? לא, יש לה, יש לה שם. נפל? בואי נשים במקום
بوين نسين بابا كومني كنس ليام رتا رادم بيام رتا لي كنس ليام إيه نتوما بوي بوي نكنس لمايم قدم كل ديات لا تصريحة رجع סוף סוף נוכל לבנות הצד השני. כן, ככה, שחור. הנה אימא, רואה אימא.
قديمة يا قديمة وبعتلت تكهولة فوق Gaia, בואי נעבור לפה, בואי. יש פה בור, בואי תראי. רוצה ענבים? אני אכניס לך לפה? מה זה? חול? כן. רוצה לשחק עם תומר? בואי נשחק עם תומר, בואי. בואי נשחק עם תומר, בואי נשחק עם תומר. אדוני, בואי נשחק את החול. לא, יבוא, בואי. וואי, אני יודע מה אתה עושה, אתה עושה פה בריכה שהיא תתמלא לבד. יש לך רעיון למלא אותה לבד, אני יודע. אתה צריך לעשות שיפוע, אתה צריך לעשות בור עמוק, כן? נועם, תיקח מחפר. הנה. זה אתה חופר בשנייה, עם הכחול הזה. ואת הכחול? נועם, עם שתי ידיים. כן, בדיוק. כן, תעיף אותה מאחורי הטוסיק שלך. בדיוק, כן, ככה. נועם, תעיף מאחורי הטוסיק. את כל החול. יופי, תספור עד 20 באנגלית. 1. הנה מגיעים, עכשיו יהיה לך קל לחפור, עכשיו יהיה לך קל. מהר. אין לו כוח כבר, זהו, אין לו כוח. זה גדול אתה? נועם, גיא שואלת איפה המים שלה? הבטחת לה בריכה, אין לה פה מים בבריכה. אני יודע, אתה יכול להוציא אותי?
אבל היא לא מפריעה לך. אז מה? אז מה, זה לא מפריע, איפה? נועם, אתה חופר לא נכון. זה אתה צריך ל... כן, מפה. נועם, אתה סתם מתעייף. זה לא משנה לאיפה אתה מעיף את החול, אתה מעיף את זה על הרגל שלי מדרך אגב. תעיף אותו אחורה, לא אכפת לך לאן. אתה, אתה צריך שיהיה פה בור תוך 40 שניות מעכשיו. לא מעניין אותך איפה החולה. יופי, עוד 34 שניות ואין לך אוויר. אה, אתה עושה לאט מדי, מהר. מהר, מהר, זה יתיישר לך, אל תדאג. עוד, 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 עוד. עוד 20 שניות. שתי ידיים, שתי ידיים, שתי ידיים, לא להתעייף. 10, 9, 8, 7, 6, 10, 9, 2, 1. זהו, תנוח. אם באים מים עכשיו אתה חייב לחפור, גם המים עוזרים לך לחפור מהם. מה, נשאר לך עוד כוח? בואנה, תראה כמה הספקת. אתה צריך לעזור להם. אתה רואה? יש פה עלייה, הם לא מצליחים. אתה צריך לעשות בור. כמעט. כמעט, תעשה להם בור. לא ככה, לא ככה. בקו ישר אליך. זה, תמשיך מפה, תמשיך את התעלה. לא טוב, לא טוב, אתה עושה עלייה בחזרה, לא טוב. רק מפה. נועם, תמשיך יותר מהר. וואו, נועם, התקדמת עוד טיפה, אה? אל תדאג, זה יתמלא. את מצאת? איפה זה היה? בואי תראי לי איפה זה היה. אה, זה בא עם המים ביחד? אז בואי ניכנס למים, אולי יש שם עוד. מה זה? גיא, את זוכרת כזה? בואי טיפה לפה, זה יותר נמוך.
הצלח לבד, כל הכבוד. לא, אמא, לא, אמא, לא. עוד פעם, מכנה שלוש. הרבה. אוי, זה מסוכן, בואי נשים את זה בפח. בואי, תביא לי, אני אעשה. לא, בואי נתפצץ. לא, אסור, מה פתאום, זה יכול להתפצץ. זה זכוכית. אני בגלידה היום. נועם ואמא, בא לכם היום לאכול גלידה? כן. אה, זה לא גלידה אמיתי. אם הוא רוצה לגלוש על הגליל, בבקשה. את הולכת, בואי לפה. בואי לים. Gracias.
הנה דגים. איפה? הנה, ראיתי אותם עכשיו בשמש. עוברים. הם בצבע של החול, קשה לראות. עוד מעט, אתה תראה אותם לבד. עכשיו אני גם לא יודע. את לא יכולה לגעת בהם. הם כאלה מהירים שאת לא יכולה לפגוע בהם. צורף, אז בואי. אמר לי! וואו. טוב, לא להיכנס לבד, אמא. שם שתיים בארץ של ימים? אתה רוצה את הקונורה? כן. ברדי כזה? ברדי? כן, אפשר. שתיים כאלה ומה עושים? שלוש קרח. ילדים, מה? 106. מה השם? גל. גל. לא תודה, רק תביא לי את ההזמנה מהר בבקשה. איזה ארטיגר אתה רוצה? טוטי פרוטי יש? לפנק טיפה בערה, כי זה כוס ראשונה. אללה, החיים שלי, זה כבר בא מוכן. מה מוכן? הוצאת מהבר עד עכשיו, ראיתי, לא? זה מרן מוכן, השאלה היא סימון ערה. זה עם ערה כבר בפנים? תוסיף טיפה, אחי. אני לא אשה חיזוק. גם קובע בבוא.
top. אני לא אוכל פה, בואי לשם, אין לי כסף. אתה כאן בין כסף? אולי, אולי. אני יכול לשלם איזה דיגיטלי פה או לא? אין לך? ארתי כוחות. אתה לקבל ארתי? כן! Oh yes, daddy! מה זה? זה לא כוכב, זה משולש. תראו עלינו. אמרתי לך. וואו, זה כוכב גדול. זה כנורת! וואו. היא קטנה בסוכריות קופצות. זהו, לשבת פה. לשבת. אה, מה זה? היא עושה פיפי, תראה. יאי! כיף בים? כן. בוא לגמור במים, טוב? היום. עכשיו. בואו תהיו ביחד על זה, רוצות? אבא, בוא תראה. אפשר בזה שתיים, רוצות ביחד? אבא, בוא תראה. בואי, תביא את... אתה לא מאמין מה יגיע לך, תדרוך. בוא תדרוך. אבא, תדרוך. רוצה לדעת? תדרוך, אתה... אוי, זה קר, מה זה? יאללה, תביא את הגשם. Thank you.
בואי, רוצה להיכנס לבור פה? רוצה להיכנס לפה? אוי, אני רואה, תצליחי לצאת. את לא יכולה לצאת, את בתוך בור ענקי. עכשיו נמנה אותך במים, ויהיה לך בריכה. נכין לך בריכה, יאללה, תמנה במים. בואי גאיה. גאיה בואי. שבי איתי. איפה את הולכת? אמא חוזרת לפה, בואי. בואי. Thank you.
כן. רגע, קודם כל תקשרי את זה. כדי שזה לא יברח לך. ראית? הוא מנסה לברוח כל הזמן. תכלס אמור לקשור את זה לפה, אני חושב. לא נראה לי שזה מתאים כל כך לרגע. אבל ננסה. יכול להיות שזה יצא. אם זה יצא, נקשור ליד, אה? כן, זה שלה. הופה. אמא, בואי מפה. אולי נראה דגים, שימי לב, הנה אני רואה אותם. איפה? תסתכלי רחוק, טוב? תסתכלי רחוק ותחכי. בגלל שהילד בא הם ברחו, נכון? עכשיו איפה שאין אף ילד, עוד מעט הם יבואו לפה. עוד פעם הוא עבר, עוד פעם. טוב, אחר כך נראה את המטה. אני צריכה כבר ללכת לשיעור. בבקשה. אני ללכת שיעור חלשה. כן, תעלי על זה. לא, הפוך. הבטן פה, כן, בדיוק. הידיים מחזיקות פה, שתי הידיים פה. בדיוק. זהו, עכשיו, את לא צריכה להתאמץ, את צריכה להישען על זה. טוב, תשימי על זה ראש אפילו. וזה לוקח אותך לטיול. לאט לאט, בדיוק, ככה אמא. ככה, שתי הידיים הכי קדימה. בדיוק! את צריכה שהראש שלך יהיה פה אבל. וואו! כן, אבל ככה זה לא טוב. צריכה ככה ושהראש... הראש צריך להגיע לפה אבל. את צריכה לעלות על הגלשן עם הגוף. טוב, תשימי רגליים על הגלשן טיפה. עוד, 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 תתקרבי עוד. עוד עם הטוסיק, תתקרבי עוד עם הטוסיק. בדיוק. אל תפחדי, אל תפחדי. לא! אל תפחדי.
מאוד, אמא, כל הכבוד לך. עכשיו בואי תראי מה נעשה. מוכנה? בואי תראי, נתקדם טיפה לשם, ואז אנחנו נחזור עם הגלים. בואי. בואי, בואי עוד טיפה, אמא. בואי, כמעט הגענו. הנה עכשיו, מוכנה? בואי, עוד טיפה צריך. אני איתך? מה את לא רוצה? את לא צריכה לעשות כלום. הגלשן ניקח אותך לחוף, תראי. הנה, הבת שם גם עושה את זה, אתה רואה? ראית אותה? ויש שם עוד, תראי. הנה, פה זה מספיק פה. הנה, כמו ילדה, ראי? וואו, איזה כיף! ראי? כן, מה נקרא? איך עושים? איך שעשית לי קודם? הנה, תראי את הילדה, תסתכלי עליה פעם אחת איך היא עושה, תסתכלי עליה, בואי. בואי נראה את הילדה, בואי. עכשיו היא לא עושה, עכשיו היא שוחה לשם, ראית? שוחה, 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 וואו, מעגל השערה. עכשיו היא מסתובבת, וואו, ראית? איזה כיף. חכי, חכי, חכי. הנה, תראי אותה, תראי. לא הצליחה לתפוס את הגל, הגל כבר נשבר. מנסה אותה, תראי. היא לא עושה כלום, וואי, היא רק מחכה. מחכה, הנה, זה לקח אותה, ראית? הנה, הצליחה, תראי, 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 נו נו, לא חייבי שם. תורבי? רוצה? לא, את חייבת, את חייבת להתקרב לי טיפה, אמא. את צריכה להסתובב לכיוון החוף ולחכות לגל שיבוא. ונשים פה ידיים, בדיוק. בדיוק. רגליים טיפה תעלו למעלה, הופה, הרגש? כן. וואו.
זהו, הגלים כבר לא מגיעים לפה, בגלל זה הילדות הלכות לשם, אה? זהו, אין פה גלים. הנה, איפה שהילדה קטנה. הנה, תראי, היא יותר קטנה מנוע. הנה, תראי אותה עוד פעם, היא עושה ילדה חצופה הזאת. הנה, עוד אחת הולכת, תראי. בואי. עוד, עוד, עוד. תראו החוצה, תפתחם. עוד, תחבקי ככה. עם יד אחת. ככה, שיראו את הגלשן המגניב שלך. אה, זה לוחץ לך ברגל? טוב, אז ככה. את ברדי. את ברדי, עוד טיפה יהיה לך, מה זה כיף? אני כמעט הגענו. זהו, מתחיל. יש לנו הרבה זמן, לא צריך מהר, לאט לאט. את מחליטה. אם את לא רוצה לגלוש, תעמדי, תעמדי. זהו, הגל לא יכול, תראי. בא הגל, תראי, לא קורה לך כלום. אני רוצה, אבא גל מגיע. אמא באה, וגיא, בואי נראה לה איך את עולה על הגל, בואי. היא תראה, היא תראה, בואי. בואי נלך, היא תראה, היא באה לפה עכשיו ברגע. עד
לא, זה לא מספיק. צריך עוד. לא, עד הסוף. עד הסוף, אני כאילו בא. עוד, עוד. עוד טיפה, בואי. עוד שתיים, בואי. לא, עוד. טוב. זהו, חכי, חכי לגל טוב, חכי. עוד מעט יבוא אחד גדול אולי. זה קטן, שיבוא גדול הוא ייקח את אחד לחוץ. אין, פה אין גדולים, כבר הגעת לפה. אם את רוצה גדול, זה רק שם, בסוף. בואי נלך עד הסוף ותמצאי גדול, בואי. אנחנו נמצא את הגדול בסוף. הנה, הגענו, אמא. עכשיו צריך רק לחכות. וואו. בואי, תתפסי. בואי, אמא קוראת לנו. היה כיף? בואי נלך לספר לנועם, הוא לא יודע מה עשינו בכלל. חברים, הסבים. בצד הדרומי אחרי המצופים, אחי, שפו התנובה. בצד הדרומי אחרי המצופים. בואי אמא. בואי. Thank you.
Azola. Kol beseder. Boy le po, boy. Boy, titragil le gentleman. Ma ze? גולשת. מה? הגולשת. נעם, תקשיב טוב לאמא. תקשיב לה טוב אבל. איפה הייתם? תקשיב לה טוב לאמא, היא תספר לך. אל תדאג, אל תפחד. בואו, תהיו קרובים אליי. הנה, פה, אמא. פה. הגל הזה ייקח את אחד לחוף. בואי תראי לו. בואי תראי לנועם איך את עושה. בואי, תעלי. רגע, חכי. זהו, תעלי עכשיו, תעלי מהר. מהר, תעלי. יופי, מוכנה? שלום. לא, זה לא חזק, זה לא חזק. לאט לאט, לא? עוד מעט יבוא גל ויקח אותך, לא? תחזיקי חזק, תהיי מוכנה. או שהוא ישמיד אותה. תהיי מוכנה, תהיי מוכנה. לאט לאט, לאט. אין גל, אין גל, את יכולה להסתכל אחורה. אין גל עדיין. אין גל, עוד מעט. חכה, חכה שיבוא גל, תראה איזה כיף. הנה, תראי, תראי את נועם, בואי תראי את נועם. יואי, איך למים הפרצוף. אמא, בואי תהיי קרובה אליי שאני אראה אותך, בואי. נועם, לך יותר עמוק. לך יותר עמוק. הגלים נשברים פה. לך לשם, אתה צריך לעלות על הגל. תראה, למעלה, פה. היית על הגל, לפני שהוא נשבר. הנה, פה, זה המקום הנכון. בוא, בוא, בוא. בוא, פה, בדיוק פה. נכון? תחכה לגל טוב. נועם, אין עדיין גל, אין עדיין גל. חכה, תעמוד, תעמוד רגיל. כשיהיה גל, תיכנס לפוזיציה. אז לכי, לכי לאמא, לכי. אמא, את יכולה לטבוע פה, זה מסוכן, זה ים. טוב? אז או שאת מחזיקה לי יד, או שאת יוצאת החוצה. עוד לא, מחכים לגל, עוד לא, גם לא זה, גם לא זה, לא זה, לא זה, זה כבר נשבר, זה נשבר, זה נשבר. אז נועם, אני חייב להוציא אותה, אני חייב, אין, היא בוכה. הנה תומר, את רואה אותו? יו, זה טוב, אבל אתה לא שם, אתה לא שם. אתה לא שם, אתה צריך לפני שהגל הופך להיות לבן, אתה רואה? זה כבר לבן, זה לא טוב, זה לא טוב. זה לא טוב, הלבן זה לא טוב. הכל לבן, נכון, בגלל זה אתה צריך ללכת לשם. אבל זה ממש עמוק. לא, זה לא עמוק. מה? זה יחוף לתינוקות. אבל גלים מטורפים. בגלל זה אני איתך פה, אתה יודע. בוא, בוא, כמעט הגענו, בוא. תהיה מוכן! עוד לא, חכה, תהיה מוכן. תהיה מוכן, חכה. יאללה, יש
נשברים פה כבר. הכל נהיה קצפת. מה הבעיה? אני טובע כאן. לא נורא, אתה עם גלשן. כן, הנה, עם הילד הזה. הילד הזה במקום הכי טוב. סתובב, סתובב! הנה, זה, זה! תראה אותו! ראית לאן הוא הגיע? חכה, סבלנות, סבלנות! בוא, אני אחזיר את המצלמה, בוא. בוא, אני אחזיר את המצלמה ונפלוט. זהו, הולכים. מוכנים? כן. שלוש.